הביתה, אומרי, כל מה שאני מנסה לרמוז לך זה שאני חושבת שאם הילדים יעזרו לי ויתנו לי כוח, אני אוכל להמשיך במופע בקלילות. אז יש לי רעיון של גאון. בואי נבחר ילד וילדה מהקהל. הם יוכלו לעזור לנו, הם ישירו איתנו את השיר הבא, וככה נוכל להמשיך במופע. מה את אומרת? אני אומרת שאני מאוד אוהבת את הרעיון הזה. כן? אז אתה תבחר, אני אבחר פה, כי יש פה, הם הרימו יד. בסדר, יש פה, מחוץ לזה. בוא נראה. רגע. בוא אליי, וילדה. בוא נראה. את רוצה? בואי. מניחה את הטפו צ'יפס בצד, ובא.